ברוכים השבים. אז ככה, נתחיל הפעם מאיציק ואבלין. הם עוד לא התמודדו עם החתונה בטעות שלהם, אבל... אל תזכיר לי את זה. לא נראה לי שתהיה להם ברירה. עכשיו, כשהם תקועים ביחד. טכנאי? איפה? הטכנאי חתך. ואין פה קליטה. אלכס, להזכירכם, החליטה להשתמש בדגימת הזרע האחרונה של גברי. עוד לא ברור אם היא נכנסה להיריון, אבל היחיד שיודע על העניין הוא אמירה, מה עוזר שלה. ולהגיד לו למנות אותי לנהל את הלובי והבריכה. שסוחט אותה. במקביל, אוהד, ההוא עם ההיסטוריה הארוכה על גברי ואלכס, חזר לחיים שלנו לרגע. נכנסתם למכרז לשטח ליד המלון, לי יש חבר בעירייה שיכול לסדר את זה. והבחור המסתוריה הוא שדיבר עם האישה עוד יותר מסתורית ההיא, אז הוא במלון. מעניין מה הם זוממים. ולבסוף, בת אל. כמו כל אמא חדשה, היא עוד מנסה להבין איך העסק עובד. אם יקרה, מקרה חירום, אם הוא יפלוט, מה אני אעשה? רק שבניגוד לרוב האמהות, יש לה איזו התמודדות. אולי מישהו רוצה להוציא את בת אל היום לצהריים? מה, לארוחת צהריים? אני בטח. בטח, ארוחה הכי חשובה ביום. בת אל עוד לא ממש סגורה על עצמה, והיא מרגישה תקועה במין תוכנית ריאליטי מוזרה. נתראה בפרק הבא של תודה לאל על בת אל. איך אפשר לאהוב שני אנשים? אין בכלל ספק שבת אל אוהבת את מיכאל. זאת הייתה אהבה ממבט ראשון. הוא הכי יודע לקרוא אותה. נותן לה את הספייס שלה. עדין, מכיל, הכי מתאים לה. אבל אין ספק שהיא אוהבת את גברי. זאת הייתה אהבה ממבט ראשון. הוא סופר שרמנטי. הוא הכי חמוד שיש. ספונטני, מסעיר, גבר גבר. הוא אבא של התינוק שלה. הכי מתאים לה. אבל למי יש זמן בכלל למחשבות עכשיו? שן אהוב תישן עכשיו כשאתה עוד קטן שן אהוב תישן אמא צריכה שבע שעות בשנה מתכליות איזה יופי שחזרת לנגן. לא, סתם, זה בשביל הצחוק. מה הוא ירדם סוף סוף? תגידי, מה קורה עם אמא ואיציק? ראית אותם? בטח הלכו לבטל את החתונה שלהם. או לצרוח אחד על השני בבית שלו, לא יודעת. לפעמים צריך לתת להם קצת זמן לבד. הלו, מישהו שומע אותנו? אבלין, אבלין, שנייה, בחייך, אני מחפש פה קליטה. את כל הבנייה שלי הרסתי בגללך, בגלל העקשנות שלך. בגללי, בואי נשים את העובדות על השולחן, אנחנו לא כאן בגללי. אה, כן, לא? אז בגלל מי? אבלין. מה? אין לי פה קרם פנים עליי. הלו? הלו, מישהו? הלו? תירגע? הלו? כבר מרגיש את אותה תזונה. חלש. איציק, אנחנו כולה שעה וחצי פה. לא רוצית גם יין? יופי. טוב, גברי, מה חשבת על המסמכים? איזה מסמכים? שלא, אני מסמכים. סליחה, אני פשוט לא חושב שאפשר לסמוך עליו, אז... מה קורה? מה? אתם איתי? אתם לא... כן, בטח. אני... כמו שאמרתי, אני לא חושב שאפשר לסמוך. טוב, שמע, אני באמת רוצה שכן לדבר על המסמכים, אבל אתם לא, אתם כל הזמן קורה. זו פשוט הפתעה גדולה. כן. המסמכים של אוהד. אלכס בהיריון? סיכוי בין גבוה מאוד לענק. אהובה קלטה, היא הרי הייתה גם הגניקולוגית שלה בזמנו. באמת שכחתי, תודה על ההזכור. טוב, היא לא קיבלה פרס נובל לרפואת נשים, אבל... היא יודעת לזהות. היא קלטה שהיא לא שותה אלכוהול, והיה לה גם ויטמינים של הריון בתיק. אשכה. אני בהלם. לגמרי. מי אבא? אין לי שם של מושג. אבל אפשר להכריז עליו מעכשיו כי הבן אדם הכי מסכן בהיסטוריה. לא, באמת, שאני אדע מי זה, אני פותח לו קבוצת תמיכה. מסכן. עמוד אתה גברי. נראה שבת אל די סבבה עם איפה שהיא נמצאת עכשיו. ראש צלול, נקי,
אבל מישהי מכריחה אותה לקבל החלטות. שוב פעמות. שוב אנחנו בתודה לאל על בתל, והפעם הפגישה הגורלית של גברי ובתל. האם זה מה שיעזור לה לקבל את ההחלטה הגורלית? קדימה בתל, תעשי מה שאת צריכה. חשבתי אולי להתעברר קצת וכזה מהבית ומהשכנים. אולי נשען הלילה אצלך. באמת? אצלי? שלושתנו? כן. מעניין. תגיד, אתה חושב מישהו מחפש אותנו בחוץ? יואו. מגיל 40, מגיל 34 אני כבר חשבתי שאני במקום אחר. לא עושה חלטורות באולפנים מצ'ומקים. אתה מוכן להירגע? אחד המזליסטים שאני מכירה. וכנראה שכשתקועים ביחד שש שעות בלי חמצן, הכל יוצא. את חכמה, את מיוחדת. ואת הכי יפה בעולם. גברי, מה עשית? קניתי לנו שידת החתלה. בקורסת הנקה, שיהיה לך נוח, שתוכלו לבלות ביחד. ורגע, הביא את המובייל. מובייל? לא אמרת שזה עשה לך טראומה בתור תינוק? כן, אבל זה מפתח את החשיבה, זה חשוב. איזה סטאר, אין ספק שהוא יודע ללחוץ על הכפתורים של בתל. אבל האם זה מספיק כדי להפוך אותו לאחד שלה? אין לך בית? יאללה, נו, נזמין לאכול משהו, מה בא לך? בא לי ג'אנק. או! כן. את מדברת פה עם מלך הג'אנק. או! שלום מלך. וואו, גברי, נראה כמו חייזר. קצת כמו שלי היה נראה באולטרסאונד, לא? לא יפה! כך הוא היה נראה, מה לעשות, זה אמיתי. כן, אה? איזה מתוק הוא. מתוק אמיתי. רק שבגיל 14 הוא בטח התחיל להיות בעייתי כמו אבא שלו, ואז... כן, אתה חושב? כן. אז לא לספר לו מה זה וודקה רדבול עד גיל 30, ואסור פיפה עד אחרי הצבא. אתה מתגעגע לזה? לוודקה רדבול? בטח. זה כל יום, כל דקה, אני... וודקה רדבול זה... לא, ברצינות. כאילו, אתה מתגעגע לכל המועדונים וקרחנות וכל זה. כאילו, זה... זה הקטע שלך, לא? ממש לא. מה שקורה פה עכשיו זה בדיוק מה שאני רוצה. באמת, את על הרצפה עם ג'אנק פוד. כן? כן. את הפעם הראשונה שאני מאושר השבוע. את יודעת את זה? לא. אף אחד לא אמר לי. ואת זה שאני אוהב אותך מאוד. שאף פעם הפסקתי לאהוב אותך. זה מטומטם. אין, זה את יודעת, נכון? לא, גברי. אני עדיין לא מוכנה. אולי עדיף שזה לא יקרה כרגע. וואו, נראה שבתל עדיין ממשיכה להיות קצת מבולבלת, אבל יש הרגשה שאנחנו לפני החלטה גורלית. יישארו עמנו. זה כל כך כיף לחזור לכאן. כשאני אומר כאן, אני לא מתכוון לשטיח עם המחלות של האולפן, כן? אני לא מתכוון לכאן, איתך. מבחינתי להיות תקוע כאן גם עוד 60 שנה. מקסימום נאכל את הקבלים. תגיד, למה בכלל נפרדנו? כי נשקת את ארז, המנכ״ל. אני יודעת, אבל זה היה כל כך חסר משמעות, איציק. זה היה אחרי שאמא שלך לכלכה על האוכל שלי. חשבתי שאנחנו עומדים להיפרד. עדיין, זה לא מצדיק את מה שעשית. אני יודעת, אני יודעת. בסדר. שנינו עשינו טעויות, אתה יודע. גם אתה נשקת את גרושתך, איריס, ו... אל תזכיר את השם הזה אפילו לא בצחוקים. תגיד, יש מצב שאולי קשה לך להשתחרר ממנה קצת? זה טראומה שאני לאט לאט מדחיק. הבגידות, השקרים, הפרדות. וזה עובד ההדחקה.
אני עובד על זה. אבל זה לא שאני לא מצליח להתגבר עליה, כי אני רוצה אותה. אני רוצה אותך. סופית. אני אוהבת אותך. אני אוהב אותך. אולי לא נבטל את החתונה בטעות שלנו בכל זאת. כן. אוקיי. תודה. תודה רבה. חייבים לרדת מהמכרז של השטח ליד המלון. מה זה? למה? למה? את זוכרת שאמרתי לך שאסור לסמוך על אוהד? דיברתי עכשיו עם החבר'ה מהעירייה, הם אישרו סופית שזה אזור סחיפה. מה זה סחיפה? מה, אתה ממציא מילים? הכוונה היא שזה יהיה בלתי אפשרי להשיג שם אישורי בנייה. מעולה. וזה בדיוק מה שאמירם פה אמר לי. מה זאת אומרת? איך הוא יכל לדעת? תגיד, אתה קראת את הקורות חיים שלו? שב, אמירם. האמת שכן. אתה באמת ניהלת מלון בקפריסין? כן. מדובר פה בכוכב עולה. המון ניסיון. בבת אחת, גברי הבין הכל. מי אבא? אישה של מושג. אבל אפשר להכריז עליו מעכשיו כי הבן אדם הכי מסכן בהיסטוריה. יאללה, השתכנעתי. קיבלת את הקידום, אמירם. תודה. שיהיה במזל, אה? טוב, מאמי, משכנו את הצופים יותר מדי. מה זאת אומרת? הגיע הזמן לבחור למי את נותנת את הוורד. הכל סבבה, זה אני! מה זה ההזעקה הזאת פתאום? תגידי, מה נסגר? זה ההזעקה החדשה שמיכאל התקין. סבבה, אבל מה הכל? בירה שחורה. אה? זהו. מה זה השטויות האלה, תגידי לי? הכל בסדר? תגיד לי מה, אתה רציני? אני לא מבין, אתה מסתובב עם הנהלת מחוץ לבית, מה נסגר? לא, קיבלתי התראה, אז הייתי בסביבה בדיוק, באתי לראות שהכל בסדר. אוקיי, אם אנחנו נצטרך מאבטח פרטי, אנחנו נדאג לזה, תודה רבה. אז נו, רק ננסה לעזור. נו, וזה עוזר? בדיוק. אפילו נתן לי ידע שהוא אובססיבי אליך ובגלל זה היא חטפה את ליאו. תגיד לו לשחרר כבר. תגידי לו איך את מרגישה באמת. האם הגענו סוף סוף לרגע הגורלי? בת אל, תחליט למי היא מעניקה את ה... אני רוצה את שניכם עכשיו, סבבה? רגע, מה? אלו, זה לא בחוקי הפורמט. בת אל, את חייבת להחליט. זה בלתי אפשרי, אי אפשר לסיים עונה בלי החלטה. אני רוצה לראות לך רגע משהו. בלתי נסבלת. ברוך שפטרנו מזאתי. לסיפור הזה יש רק מספר אחד. מה את אומרת? עושים את זה? זה תהיה בשבילי חוויה מתקנת. יהיה לי קל להיות נשוי לאישה שאני אוהב, היא... לא נחש אנושי. וואו, איציק. אני לא חושבת. אני לא חושבת, אני חושבת שאנחנו צריכים להמשיך עם הגירושים ולבטל את הניסויים האלה. למה? אנחנו הכי מתאימים בעולם. אנחנו לא עתים ביחד, אנחנו מאוהבים. מה יותר מזה? כן, הכל טוב, נשמה. אבל אבלין החדשה, אבלין האחראית, לא יכולה להתעלם מהכתובת שעל הקיר. איזה כתובת, נשמה? איריס! די, אל תגיד את השם הזה אפילו לא בצחוק. תראה אותך, אתה אפילו לא מסוגל להגיד את השם שלה. גם לא בצחוקים. תקשיב לי ותקשיב לי טוב. יש לך אישוז עם גרושתך, ואנחנו לא נקפוץ לחתונה עד שאתה לא פותר את זה. סבבה? יואו, סוף סוף! איפה אתה, נשמה? אנחנו תקועים פה כבר שבוע. שלושה ימים. למה לא התקשרתם? אין פה קניטה! יש פה טלפון קווי. מה?
בונה, ויקטוריה, הנכדה שלך לפריירית. תאמיני לי, הדור הזה של האינטרנט משגעים אותי. לא מסוגלים לקחת החלטות, לא מסוגלים להחליט. ומה בסוף? היא נשארת קרחת מכל הכיוונים. הלוואי שאני הייתי נשארת קרחת מכל הכיוונים. אתה פה לבחור להחליט החלטות, אני צריכה להחליט מה לעשות עם החיים שלי. מה? התקשרו אליי מהבית ספר, שאלו אם לבנות עליי לשנה הבאה. רוצים שאני מחנכת. נו יופי, למה לא? כי נראה לי שזה פשוט להודות שאני עוזבת את המוזיקה והולכת על חינוך. נו, אבל את יכולה לשלב, להיות מורה למוזיקה. ביחד? אני עוד חושבת על זה. אבל בכל מקרה, מחר אני מתקשרת אליהם לתת להם תשובה סופית. כן, כן, לא, לא. אני אומרת כן, כן. למה? ובינתיים, בצד השני של העיר, משהו התבשל. תעשה את זה. אהובה מנסה להראות רצינות בכל ענייני העסק המשפחתי. היא החליטה לעבור על מסמכים שועד העביר מהעסקה שבוטלה. היי, מסחיפה. כן, יש מילה כזאת. איזה חתיכת בן זון. סליחה, אהובה, אני חייב לצנזר. בן יקו... מה שלך, יא חתיכת מ... מפגר, אם אני מבין נכון, נראה לי שאהובה עלתה פה על משהו. לא, מה אתה כזה מבסוט? אני מבסוט כי יש לי סיבה להיות מבסוט. יופי. אני והחברה החדשה שאני עובד בה כרגע זכינו במכרז על השטח ליד המלון. אז הייתי אומר שיש לי סיבה להיות מבסוט. כן, זה מה שאתה חושב. אנחנו הבנו את הטריק החמוד שניסית לעשות. באמת? כן, באמת. מה לעשות? גברי התקשר לחבר שלו מהעירייה, והוא הסביר לו שזה פשוט אזור סחיפה. להמציא מילים גם אני יודע, אלכס. הפרצכת. זאת באמת מילה. תעשה גוגל. ובכל מקרה אי אפשר לבנות שם. רגע, רגע, רגע. את מתכוונת שגברי התקשר לרומן, חבר שלי מהגן שעובד בעירייה, ואמר לגברי בדיוק את מה שאני ביקשתי ממנו להגיד? לא, רומן הזה, איזה דברים אנחנו עברנו ביחד, באמת. הוא היה כזה קרוע בקוסקו, את לא מבינה. באמת. את יודעת, אני ידעתי שלא, תאמינו לי. אבל בעצם בזכותכם הבוס שלי זכה במכרז בחצי מחיר, ואני קיבלתי בונוס מאוד מאוד נחמד. אני צריך לקחת את רומן לקוסקו שוב, לעשות תיקון. אנחנו הולכים לבנות שם קניון, שש קומות, משהו מפואר, יפה. מסעדות, מותגים, עם הרבה נוף לים. הנוף שלכם. באותו רגע, הייתה לאלכס בחילה נוראית, והיא רצתה לדעת אם זה סתם מאוהד או שההיריון נקלט. לבת אל יש הרבה בחירות על הפרק. מיכאל או גברי. מוזיקה או חינוך, אבל הכי חשוב, מה לאכול לארוחת צהריים? פיצה טוסט או סלט חלומי? שלום, בתל? כן. אהלן, מדבר אביב, אני מוזיקאי ומפיק. התקשרתי כי שמעתי ביוטיוב שיר שלך שכתבת, והייתי פשוט חייב להגיד לך שאת מדהימה. וואו, תודה. איזה חמוד אתה. לא, תודה לך. האמת שאני בלופים על השיר שלך כבר יומיים, ויש מצב שיש לי הצעה לשיתוף פעולה בינינו. מה את אומרת? שזה נשמע ממש מסקרן. אבל האמת שאני בתקופה די עמוסה ודי מבולבלת. אני ממש לפני כמה זמן ילדתי. אני בטוח שאתה צריך למצוא שעה אחת מנה להיפגש איתי. בואי, נו, יהיה כיף. נאכל סלט חלומי. קלע בול הבחורצ'יק. טוב, זה נהיה מעניין. אמירם! חביבי, קידמת את אמירם, הוא כבר לא עונה לך לטלפונים. כן. שלום, מדברת אור מ-Y-Works, שמנהלים עכשיו את מחלקת הפוריות של בית החולים. אני מדברת עם גברי בן זקן, נכון? כן, זה אני. אני רואה פה שמגיע לך החזר של 350 שקלים.
אוקיי, מעולה. על מה? שמנו לב שאתה ממשיך לשלם דמי אחסון על דגימת הזרע שלך, למרות שגברת בן זקן לקחה את הדגימה האחרונה. מה עשתה? לפני שבועיים אשתך אלכס בן זקן לקחה את הדגימה האחרונה, זה כתוב לי כאן. רגע, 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 רגע. אני חייב לראות את זה שוב, בסלואו מושן. גברי, אתה האבא המסכן. מזל טוב להורים החדשים. של הוואי